בוקר טוב לילדים המתוקים שלי. הגעתי לכיתה ואין לי תלמידים, אז אני שולחת לכם שיעורים. אני אוהבת אתכם מאוד ואתם גיבורים מאוד, וכל הכבוד לכם, ואני מתפללת שהזמן הזה יהיה קצר וכולם יצאו ממנו בריאים ושלמים. ואני שולחת רפואה שלמה למורה נומי, שתעברי מהר ותתפללו בשבילה כל בוקר. שמעתי שהייתם היום בתפילה עם הרב דוד, כל הכבוד לכם. ועכשיו אנחנו בשיעור חשבון. התחלנו בשיעור חשבון ללמוד על חילוק, ולמדנו שיש שני דרכים לפתור תרגיל חילוק. יש חילוק להכלה, שאנחנו אומרים כמה פעמים המספר הקטן נכנס במספר הגדול. לדוגמה, אם נגיד יש לי 20 חרוזים, וכל צמיד אני יכולה להשחיל רק 5 חרוזים, אז כמה צמידים אני יכולה להכיל? אז אתם רואים על הלוח, המורה חמדה סידרה לכם יפה כמו שעשינו בחוברת, ואז גילינו שיש לנו 4 צמידים שאנחנו יכולים להכיל מ-20 חרוזים. בחילוק לקבוצות, אתמול למדנו שאנחנו יכולים לחלק שווה בשווה בין אנשים. ולדוגמה, אם יהיה לי 20 סוכריות, ויש לי 4 ילדים, ואני רוצה לחלק שווה בשווה ביניהם, אז אני נותן סוכריה אחד לזה, וסוכריה אחד לזה, וסוכריה אחד לזה, עד שאני גומרת את 20 הסוכריות. ואז גיליתי שכל ילד יכול לקבל 5 סוכריות. אז זה חילוק להכלה וחילוק לקבוצות. אז היום אנחנו הולכים לעבוד בעמוד 125. אז כל הילדים המתוקים פותחים בעמוד 125. ואנחנו קוראים ביחד את הבעיה. הבעיה הראשונה אומרת, בדוכן היו 20 בננות. דוד הירקן ארז אותם בחבילות. בכל חבילה 5 בננות. כמה חבילות הוא ארז? כמה הם 20 לחלק ל5? אז אנחנו יכולים לתת לכל אריזה בננה, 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 או שאנחנו יכולים להגיד כמה פעמים 5 נכנס ב-20, יש לנו פה תרגיל 20 לחלק ל5 שווה, תסמנו את כל הבננות, תעשו אותם בקבוצות, ואז תראו. 2. בדוכן היו 30 תפוחים. דוד הירקן ארז אותם בחבילות, בכל חבילה 10 תפוחים. כמה חבילות הוא ארז? כמה זה 30 לחלק ל10 ילדים? ניתן לזה 1, ניתן לזה 2, נחלק לכל אחד, עד שיגמרו לנו 30 התפוחים. ואז אנחנו יכולים לראות כמה כל אחד יקבל. יש לנו 10 ילדים, 10 חבילות, בכל חבילה כמה תפוחים נכנסו? תגידו לי. בסוף, היום נשארו בדוכן חבילה אחת של בננות ו2 חבילות של תפוחים. אז א', כמה חבילות בננות נמכרו, וכמה חבילות תפוחים נמכרו. אתם צריכים לראות לפי התוצאות שעשיתם. אז אתם עובדים עכשיו בעמוד 125. אחר כך את עמוד 126-127 עשינו, ואתם עוברים לעמוד, מדלגים על 128, ועוברים לעמוד 129. עד לכאן, את עמוד 128 לא לעשות, נעשה אותו מחר ביחד. להתראות.